תודה. תודה, אורנה. ואחרי כל הבשר הזה צריך לשטוף את הכל בכוס תה, ועדיף כזו שמסייעת לירידה במשקל. ואנחנו עם התה של שרה. שלום, שרה מעיין. שלום וברכה. אנחנו מדברים על חליטות תה, נכון? על איזה חליטות מדובר? גם. כן, אז רציתי כאן לשבור כמה מיתוסים. שאנשים שומעים חליטות והרזיה, אז מסתדר להם שחליטות זה הרזיה או בכלל מוצרי הרזיה. אז לפי עניות דעתי, לא היה, אין וגם לא יהיו מוצרים של הרזיה, כי מוצרי הרזיה הם בעצם חוסמי תיאבון ומשלשלים. אני בעצם הולכת לדבר פה על חליטות. עשבי מרפא, יותר נכון צמחי מאכל, עוד מעט אני אסביר מהר למה, צמחי מאכל ולא מרפא. ממה זה עשוי, מה הם עשויות החליטות האלה? מאוד מאוד חשוב להבין באמת, מה שאת שואלת, את איכות הצמחים, מאיפה הם מגיעים, באיזה עונות שנה הם גדלים. כי זה מאוד מאוד חשוב, לא רק שזה לא מרוסס, האיכויות שלהם מאוד מאוד חשובות. שזה יהיה אורגני. שזה יהיה אורגני באיזה אדמה, ומאוד מאוד חשוב להבין בחליטות שבעצם הן אמורות להיות חליטות בריאות. הן מכילות ויטמין C ו-D ו-E ו-K ומנגן ואבץ וקרום וסיליקה ואומגה 3. תראי, קצרה הכל באותה חליטה או שזה מחולק לחליטות? זה מחולק. בסך הכל הכללי כמעט כולם מכילות את אותם ויטמינים ומינרלים, אבל חשוב להסביר שיכולים לקחת את אותו דבר בכדור. אבל אם ניקח גם ויטמין טוב וטבעי, הוא נספק 80% במערכת העיכול ורק השאריות יוצאות לדם. ואם אנחנו שותים חליטה, אין לזה ריח מיוחד. יש חלקם שיש להם כן ריח יותר ארומטי. איך נדע מה מתאים לנו? או שיש משהו שהוא תמיד טוב לכולם, כללי? יש חליטה שיכולה להיות כללית, למנוע מחלות, כי מאוד מאוד חשוב להבין שאנחנו צריכים לפתור את שורשי הבעיה. אנחנו צריכים להגיע לפני שמשהו צץ. נכון. אבל אם אנחנו מבריאים את הגוף, אז תוצאת הלוואי גם הרזיה. זה מה שמדהים. מי שצריך לרזות מרזה, ומי שצריך להשמין, משמין. מה שמדהים בחליטות האלה, יש אלפים של חליטות בעולם. יש כאן מיתוס של טבעי זה בסדר. לא כל מה שטבעי הוא בסדר. גם מריחואנה, חשיש וקוקאין זה טבעי וזה ממש לא בסדר. עלי סצנה אסור להשתמש בהם. אז לא כל מה שטבעי הוא בעצם בריא. אבל מה שטבעי וכן מותר להשתמש, כמה את ממליצה ביום לשתות? כמה שיותר לא בגלל, אנחנו אמורים להשתמש מחליטות, לדוגמה, יש 4,950 עשבים בעולם שנחקרו. מתוכם יש קבוצת 100 עשבי מרפא הטהורים שהרמב"ם נהג להשתמש בהם, שהם מקבוצת צמחי מאכל ולא מרפא. בטוח לתינוקות, ילדים. שבטבת, סירפד, פלנטגו, שנרי, לדוגמה, גדילן מצוי. מה שחשוב זה האיכות שלהם והמינונים. יש קפסולות כאלה של גדילן מצוי. אז זהו, שהקפסולות נספגות 80% במערכת העיכול והשאריות שלהם יוצאות לדם. והחליטות נספגות מיד בדם ומעילות, אבל פה צריך להיזהר, תיזהרו, שאנשים ייזהרו, לא כל מה שאומרים לנו שטבעי טבעי, וגם לא כל מה שטבעי מתאים לכל אחד, אולי מה שמתאים לך לא מתאים לי. ואתן דוגמה, רוזמרין זה עשב מדהים, ושוש קרח ליקוריץ בלועזית זה עשבים מדהימים, אבל הם מעלים את הלחץ דם. אז מי שיש לו נטייה ללחץ דם, אז כמו שאנחנו לא הולכים לרב לקבל הדרכה ועצה שהוא לא רב, או לרופא שהוא לא רופא לקבל מרשם, אנחנו צריכים להבין שצריך איש מקצוע, כי זה יכול להיות מדהים וזה יכול להיות מסוכן. לא אמרת לי כמה כוסות תה ביום. אפשר כמה שרוצים, אין בזה קפין, אין בזה טעין. אני מכינה בבוקר קד, ואני יכולה לשתות את זה קר, חם, פושר. המינימום שאני אומרת זה 3 פעמים ביום, שזה, אבל אפשר כמה שיותר, כי זה בטוח לתינוקות, ילדים, נשים הרות ומניקות, כי זה מקבוצת צמחי מאכל, אפילו מאשר את חלב האם. ואפשר גם להתרגל לשתות את זה בלי סוכר, דרך אגב, הם טעימים, לא כי שמנו חומרי טעם, לא שמתי שום דבר. אני שותה תה ירוק שאני מדברת איתך. עכשיו, תה ירוק שאת שותה, שהוא מאוד בריא ויש לו אנטי-אוקסידנטים כמו חליטות אחרות, אבל צריך לשים לב שיש בו קפאין. אז ממנו אי אפשר לשתות כמה שרוצים. אבל מחליטות שאין בהם קפאין, אין בהם תה, זה מחליף מים? זה מחליף מים, בהחלט, זה לא כמו קפה, זה מחליף מים. אז מאוד מאוד חשוב להבין שזה מחזק את המנגנון החיסוני, מתאר את הפסולת בדם, מסדיר את מחזור הדם, עובד על הכבד, שזה מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו עובדים על הכבד, לא יהיה לנו כולסטרול. אז בואי נדבר חליטה. אוקיי, בואי תראי לי לדוגמה. למשל, לא משם, למשל קופסאות. יש חליטה מסוימת, שהיא מאוד מאוד טובה, יש בה המון מגנזיום וסידן. דרך אגב, מחקרים אחרונים גילו חליטת התיאורית, לדוגמה. התיאורית. מלשון לתאר. כן, אוקיי. עכשיו, חליטת התיאורית לדוגמה, שיש בה המון מגנזיום וסידן, מחקרים אחרונים גילו שחוסר במגנזיום הוא אחד הסיבות לכך שתהליך שריפת שומנים איטי. אנשים לא מבינים, עד שלא נפתור את זה, לא נצליח לרזות. עוד חליטה. שרה. חליטת הנשית, לכל בעיות של נשים, בעיות של גיל מעבר, בעיות של מחזור לא סדיר. של גלים? של גלי חום? של גלי חום. שותים תה ואין גלי חום? כן, לדוגמה. ורואים תוצאות מהר או שזה לוקח זמן? הריפוי הוא בין חודש ל4-5 חודשים וזה מדהים, אבל לפעמים אנחנו רואים תוצאות ממש מהירות. בחליטה הזו לדוגמה, שהיא חליטת הצינונית, שמותרת לתינוקות ילדים, גם אם יש שפעת או נזלת או התקוררות או כל דבר קטן, כל שעה לשתות המחלה לא תתפתח, החום ירד.
הנה עוד אחד, עוד חליטה. פה אנחנו מדברים פשוט נראה לי אותו דבר. כן, הן נראות אותו דבר. זה נראה, את צודקת. זה גם בא דרך אגב בטיעונים. אין להם ריח, אין להם כלום. הם באמת נראה פחות או יותר אותו דבר. טעמים אחרים? זה חליטה, הם טעמים אחרים. הם קצת, כן. כן. למשל, ויש חליטת המרזית, אני קוראת לה, הם טעמים. מנסה לאכול את זה. לא, אין לזה טעם. לא, אין לזה טעם. דרך אגב, זה באמת, אין שם חומרי טעם וריח, זה פשוט משמיים שזה טעים. אפשר להמתיק ואפשר לא, אפילו תינוקות שותים. אני אשים כאן. אפילו תינוקות שותים. דרך אגב, ברזל, לא אמרתי, זה נותן. כן, את יכולה בהחלט להוסיף. נכון, להוסיף את זה לתה שלי? זה נותן חיות ואנרגיה, בגלל שיש בפנים המון ברזל. מאוד מאוד חשוב. מרגישה אנרגטית. עכשיו מרגישה אנרגטית. זה נותן, אז זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים יש לנו תוצאות מיידיות, אבל בסך הכל הכללי, כדי להבריא את הגוף, לעזור לכבד, לחזק את המנגנון החיסוני, להעלות את רמות המגנזיום והסידן ואת כל הוויטמינים והמינרלים, זה תהליך של בין חודש ל4 חודשים. לחיים, שרה לך, רק בריאות. ואני הדוגמה, כי אני רזיתי 44 קילו, אבל לפני 29 שנים. ואת שומרת על זה, ואני שומרת על זה, זה חשוב. לבריאות, לחיים, תודה רבה. לחיים, תהיו בריאים. פרסומות, הכי חשוב, פרסומות ומיד חוזרים.